שלום לכולם. אני רוצה להזמין את מר אבי אלימלך, יושב ראש ועד האגודה, לשאת דברים לשנה החדשה. אם אפשר, כמה שיותר מהר לתפוס מקומות, להתיישב, קצת להיות בשקט. תודה. ערב טוב תושבי גינתון. אנחנו נכנסים לשנה חדשה, שנת תשעה תף שין עין אל. תשעה זה אפשר להגיד תשעה לתכנוננו, ותשעה זה גם תשעה ירחי לידה, ותשעה לתכנוננו זה גם תבין אותנו ותעשה כרצוננו וכו'. במקרה שנת תשעה זה גם שנת שמיטה, מי שלא יודע, שקט ביציע. שנת שמיטה לא שותלים ולא זורעים, מי שמאמין כמובן. זה לא מקוון לגברים בגינתון, הגברים בגינתון יכולים להמשיך ולהזריע. אנחנו במצב של בנייה של גן רביעי בגינתון, וצריך למלא ארבעה גנים מלאים. בקרוב אנחנו גם נשים את אבן היסוד לבית הכנסת החדש, ובעזרת השם אנחנו גם נקרא את מגרש הכדורסל נגד גשם ונגד שמש. אז אני מאחל קודם כל למדינה ולאזרחיה שנת שלום, ביטחון, כלכלה טובה, ובעזרת השם שרק הגויים ילחמו אלה באלה ואנחנו נחיה כאן בשלווה. לתושבי גינתון אני מאחל בריאות, נחת, פרנסה טובה, בריתות, בנות מצווה, ברי מצווה, אירוסים, חתונות, הולדת ילדים, ובקיצור שתהיה זו שנה טובה מקודמתה, ושזו תהיה שנה הכי שווה. אמן, כן יהיה רצון. תודה לאבי. שנה חדשה מביאה איתה תחושה של התחדשות, עשייה והתחלות חדשות. כולי תקווה שהשנה המבקשת לבוא תמשיך את קודמתה ותוביל אותנו ליותר עשייה משותפת, ערבות הדדית, מעורבות חברתית, אירועים שמחים ומרגשים, מפגשים נעימים, מעשים נכונים, וכל מה שיישוב קהילתי מבקש לעצמו. למינוף והצלחת הפעילות, חלק מההצלחה, להיות שותפים, ליזום, לקדם, להשתלב בתרומה למען קהילתנו. יהי רצון שנשאף גבוה ושנצליח להגשים את משאלות ליבנו. זה הזמן להודות לכל בנות ועדת תרבות על השעות, ההשקעה והנכונות לעשות הכל על הצד הטוב ביותר למען כולנו. תודה לכם. גינתון מאחלים לקהילה שנה טובה. זאת האמת וכל האמת, אז למה אתה לי בטוח?
צורה לשם, אינני אשם, אינני אשם. עכשיו אנחנו צריכים עזרה שלכם, מוכנים? הדרך ארוכה היא מרבה, רבה, הדרך ארוכה היא מרבה, עדה. כולם הולכים בדרך הצופה, רבה, כולם הולכים בדרך הצופה, רבה. אבל אני לבד, אני לבד לבד צוהם, עלו, עלו, יעלו. ושר אני ושר אני שירי זמר בודד, הללו, הללו, יעלו. הללו, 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 יעלו. הללו, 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 יעלו. תחנה ראשונה. תאמין לי לנו זהו פשע שחוצת מעולם, ואת מחטאת השמלה עטומה בבניין לפתע צמח לתוקומה. אלו ידעו הפיגומים אל השיר כי ישמעו אותה בכל העיר. ואת אולי קטנה בטפנו איתנה, וכל חיוך שלך אצל אוכל. יש לך כל עניין פה עלי עניין שאוהבים אותך על ראשך. יש לך כל עניין פה עלי עניין שאוהבים אותך על ראשך. יפה מאוד גינתון. ואז מה קורה? יורם גאון מחליט ללכת ולשחק בתיאטרון, ובמקומו מגיע ישראל גוריון. הוא לך בחביל, בצוות חדר מתנושבת, ויש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר. בואי יום אבי פעיל, בואי יום אבי פעיל, סימן שאתה צעיר. עוד מושכים לך שירים וגם גיטרה, אם צועקים לך, זה דרמה, זה דרמה. ואם עוד בחורות בחור עושות לך עיניים, ויש לך זהב בלב ולא בין השיניים, זה סימן שאתה צעיר. בואי יום אבי פעיל, בואי יום אבי פעיל, סימן שאתה צעיר. אם יש שטויות נהדרות שלא עשית, אם לא טעת עוד המון ולא עשית, ואם אתה מרגיש שלפעמים תחושה מוזרת שלא הכל צודק ושיכול להיות שיעור, זה סימן שאתה צעיר. ביום אבי פעיל, ביום אבי פעיל, סימן שאתה צעיר. איזה יום יפה, בוא נפתח את העיניים, ביי! שומעים את השמיים, ביי! אתה מסין לשם, טוב, החלום שנה, בוא נראה, שסרק בצרה, בוא נראה, עגלות פרחים בחור, פה אדום ושם צהוב, דרך אגב, ילדים בחום רצים, למה לא, צילי גורים על העצים, למה לא, ההרים מלא עדים, זה נפלא, חיפה, זה נפלא, וטוב לי על הלב, טוב לי על הלב, טוב לי על הלב. גינתון, טוב לכם על הלב? הולכת להיות לנו שנה טובה? הולכת להיות לנו שנה מעולה? מעולה, דיון גם להם, כמה טוב להם על הלב, תשאר כשנה הכל. בואו נפתח את התאר.